בבית זה עבד לי. אל תנתק כלום, המחשב של כל הדבופסים שלי. זה עבד בדב, זה בעיה פרודה. הנה. זה האמת סרטון ממש פשוט. לא, אין סאונד. אין סאונד, אבל זה סרטון שהכנתי. כן, כן. זה סרטון שראיתי, יש פה את היוזר, גם כתבתי אותו למטה, שהוא... שמה? גורם זדוני. אז חבר'ה, אני יודע שיום ארוך, ואנחנו כולנו על עדים, וכולם מחכים לפרס, ונתקעתם איתי, אז אין מה לעשות. סתם בהרמת יד, נכיר אתכם קצת, אנחנו הולכים לדבר על 3 מיליארד סיבות, למה צריך לחשוב מחדש על דידוס, או על Cloud Strategy, Cloud Security Strategy. אז בהרמת יד, מי מכם מכיר דידוס, נתקל בדידוס? אוקיי, יש פה הענות מדהימה, ציפיתי להרבה פחות ידיים. מי מכם הצליח גם לעשות מיטיגציה, לעצור את הדידוס? פחות ידיים. סבבה, בסדר, הכל טוב, זה חלק ממה שאנחנו מכסים היום. ומי מכם עבד עם אתרי וורדפרס? בסדר, יש ידיים, סבבה. אז אנחנו הולכים לדבר על הכפתור הלא נכון, אנחנו הולכים לדבר, עכשיו זה עבד. אנחנו הולכים לדבר בעצם על דידוס וסיפור לקוח שלנו, איך התמודדנו עם זה, מה היה, מה ההשלכות, איך הוא כמעט קיבל התקף לב. ונתחיל בצד הראשון של להסביר מה זה דידוס, וזה בעצם גורם זר, בדרך כלל, לפעמים זה גורם גם בטעות בתוך החברה, אבל גורם זר שרוצה ברעתכם, בין אם הוא סחט אתכם לפני או לא, מייצר עומס מלאכותי על האתר שלכם, על השרת שלכם או על השירות שלכם, כדי להפיל אותו. הסיפור שיש לנו פה הוא קצת שונה מהממוצע, כי האתר היה באוויר כל הזמן הזה. המטרה של אותו תוקף לא הייתה להפיל את האתר, אלא לגרום לבעלים של האתר לפשוט רגל בגדול. אז אני אבי קינן, אני עובד אוטוטו כמעט 6 שנים בדויט. ואני מבצע התקפות כאלה. לא, פעם לא, סתם. אני AWS Community Hero. שמתי קוד QR ללינקדין שלי, אם בא לכם להתחבר, אני מפרסם שם דברים מעניינים לפעמים, לבלוג פוסטים שאני מפרסם בדויט, וגם מי שמכיר או ראה אותי ביוטיוב או שמע את הקול שלי, יש לי קצת יותר מ100 פרקים שאני עושה עם אריאל מונפו, ביאללה to the cloud ביוטיוב, וזה, מסתבר שהרבה אנשים מקשיבים לזה. אז בסיפור שלנו מתחיל בהודעה, כל קרייסיס מתחיל בהודעה, זה יכול להיות הודעה של לוגים, זה יכול להיות טלפון, תשמע, הכל נשרף, וזה יכול להיות גם הודעת סלק שהמערכת שלנו של ה-Cost Anomaly שלחה ללקוח. ההודעה שאתם רואים פה אגב, הכל, חוץ מהשם של בקט ששיניתי שם, כי אני לא יכול לחשוף פרטים, הכל מילה במילה ממה שהלקוח שלח. אז היי, לא הגיוני שבשעה אחת, זה עלות שעתית אגב, לא הגיוני שבשעה אחת קפצנו ל$44,000. אין סיכוי שאנחנו יכולים להצדיק את הדבר הזה. אגב, אנחנו קצת בהיי לבל, הסקיואים האלה, מישהו יודע מה הדבר הזה אומר? מה הג'יבריש הזה אומר? כמות דאטה שיצא החוצה. זה כסף, אבל זה מה זה אומר. זה USIS 1, USIS 2. מ-USIS 1 ל-USIS 2, דאטה טרנספר אאוט. כלומר, דאטה שעבר מ-region אחד ל-region אחר. אז מביא אותנו לנקודה הבאה, בואו נדבר קצת על הלקוח. זו תמונה פיקטיבית לגמרי שיצרתי, שאמורה לתת לכם אינדיקציה על מה הלקוח באמת עושה, אבל זה לא אתר של הלקוח. זה אתר וורדפרס עם בין 30 ל-55 אלף מבקרים ביום. העלות היומית של האתר שלהם זה בערך $40-50 בדאטה טרנספר בעיקר. 1.6 מיליון אובייקטים בבקט. הבקט מאחסן את כל התוכן הסטטי של האתר, ה-WP Content מהוורדפרס, למי שמכיר. 90 ג'יגה של תוכן סטטי, ובגלל שזה אתר עם תמונות, כל התוכן של האתר על בקט שהוא פאבליק. וזה הביא אותנו להבין את הדבר הבא. זו המערכת Cloud Analytics של דויט, מערכת מאוד מתוחכמת שמציגה המון דברים ברמת הבורג פר ריסורס, בכמה עננים שונים. היום אנחנו מדברים על אמזון, אז נשאר באמזון. ואנחנו רואים פה משהו נורא מעניין. זה לקחתי תכלס את הזמן של ההתקפה. אולי קשה לראות פה, אבל שעה ראשונה $2,100, שעה שנייה כמעט $1,700, 1,300, לא משנה, הגענו לשעה הזאת. עכשיו, אחת הבעיות עם הענן של אמזון, הוא גדול מאוד. יש בו המון שירותים והמון רכיבים ומיליוני לקוחות ומאות מיליוני שרתים, והבילינג של אמזון עובד בצורה שהיא די פשוטה. אני מרים משהו, אני משתמש בו, אני מחבא, אני מפסיק לשלם עליו,
אבל את הדיווח על כמה השתמשתי ואיך השתמשתי ואיפה השתמשתי, אני אקבל בדיליי של בערך יומיים. אנחנו רואים פה את השעה הראשונה בעצם המסיבית של ההתקפה, וזה השלב שאני מספר לכם שבהתקפה הזאת היו 3 מיליארד ריקווסטים מריג'נים שונים, כלומר, התוקף רצה שהוא יפשוט רגל, ובהתקפה עצמה הם הורידו את הבקט, 90 ג'יגה בקט, הם הורידו אותו 20 פטה. כלומר, שתו את הבקט שוב ושוב, הורידו את הבקט שוב ושוב, עד שהגיעו ל-20 פטה. תזכורת למי שלא מעורב במספרים, למי שלא מעורב במספרים, פטה זה 1,000 טרה, טרה זה 1,000 ג'יגה, זה המון, המון דאטה טרנספר. עכשיו, זה השאלת, כן שמעון? אבל אבי, זה לא אמור להיות קלאודפרונט והבקט אמור להיות סגור לאינטרנט? אתה מקדים את השקפים. אתה מקדים את השקפים, חכה, אנחנו עושים את זה מסודר, זה רמה גבוהה פה. זה לא מתחרים שעושים לך קלאפ קלאפ, זה רמה גבוהה, זה דוי. אז עכשיו שאלת נושאת פרס, באמת הבאתי פרס, לא כמו הפרס שמפריד ביניכם לבין סתיו, אבל שאלת נושאת פרסים. 20 פטה מבקט בווירג'יניה, לכל שאר הריג'נים האחרים בצפון ארצות הברית, שזה ארצות הברית וקנדה בגדול, כמה זה עולה להעביר 20 פטה, שוב, לא טרה, פטה, כמה עולה להעביר 20 פטה לריג'נים אחרים. טוב, רגע, תכננתי את זה בבית. גרף ה-Y מראה 300,000. עכשיו תזרקו מספרים מחדש. 250. זה לקראת, בכיוון. אנחנו מדברים על בערך קצת פחות מיומיים. 288. מתחמם. 313. מתחמם. כמה? ביי. לא פאי. $500,000 קצת מתקרר, אנחנו איפשהו בין לבין. או 400,000. אדוני, אתה זוכה ומחזיק מפתחות של סופר מריו. חזק ואמץ. אמרו לי שאני יכול להגיש אקספנסס על ההרצאה, אבל זה היה מאוחר מדי, אז זה מה שזכית. אולי פעם הבאה נגיש פרסים שווים יותר. זה גרף שעתי. אני אומר את זה שוב פעם. אנחנו רואים פה שוב, זה קטן מדי, אז אני אספר לכם. 2 בספטמבר, 10 שעון ישראל, או 9, כי זה השעון קיץ. 8, 9, 10, 11, לא משנה, כי אנחנו רואים שהעלות של השעה הראשונה $44,000. העלות של השעה השנייה, $288,000. ובטוטל הנזק שהיה, הגיע ל$413,000. עכשיו, זה לקוח עם חשבונית של $15,000. ואם אפשר להקביל את זה לעולם של החיים שלנו ביום יום, אתם מכירים את הכתבות האלה על המשפחות שקיבלו חשבון מים של 15,000 שקל, והם קפצו מ-200 ל-15,000 שקל? זה מה שקרה פה, רק עם הרבה יותר אפסים ובדולרים. המצב שקורה בשיחה כזאת, אתה בשנייה הראשונה שאתה מדבר עם הלקוח, אתה רוצה לוודא שהוא לא חטף התקף לב, כי כל המפעל חיים שלו בסכנה, כי הוא לא יכול לשלם את זה. מישהו שרגיל לשלם $15,000 בחודש, הביזנס שלו באותו סקייל, הוא לא יכול לשלם עכשיו $417,000 או $413,000. זה מוביל אותנו לדבר הבא, איך אנחנו נמנעים ממתקפות כאלה, ובשביל זה יש לנו את המילה WAF, שכבר האנשים שהיו פה לפניי הזכירו אותה כמה פעמים, אז הם חיממו לי את הקהל, נהדר. יש לאמזון מוצר שנקרא AWS WAF, אני מזכיר, הלקוח עובד עם S3, יש פה את הרשימת מוצרים שוואף עובד איתם. S3 לא ברשימה הזאת. אז מי שרוצה בעצם להגיש קבצים החוצה לעולם, ולהשתמש בוואף כדי להגן עליו, יכול להשתמש בקלאודפרונט, שאם מגדירים אותו נכון זה גם לא עולה לו יותר. אז וואף באמת מתאים להמון מוצרים, ומה הוא עושה תכלס? הוא נמצא על מה שמגיש את התוכן, וכל בקשה שיש, הוא עובר על סט של חוקים, שהוא מחליט האם אני מעביר את הבקשה הלאה לאוריג'ן, אותו S3 שלי, או אני יוצר ואני אומר לו, תשמע, הנה הודעת שגיאה גנרית, או הנה הודעת שגיאה מקוסטמת, וכך הלאה. זה סקרינשוט מהקונסול שככה אנחנו בונים חוקים, והבנייה של החוקים היא נורא מתקדמת. שזה מוביל אותנו לשקף הבא, של איזה חוקים אנחנו רוצים לעשות. אז בואו נתחיל עם החוק הראשון. אם אני חברה ישראלית, סטארט-אפ,
כמובן, אני לא מוכר בישראל, זה לא מעניין אותי, אבל, או אם יש לי לקוחות, זה בסדר, זה לא המיין ביזנס שלי, אבל אני בעיקר אמכור לאירופה וארצות הברית. אז אם יש לי מישהו מזימבבואה, איראן, מרוקו, אסיה, אין לי פעילות עדיין באסיה. אין סיבה שהאתר שלי יעבוד במדינות האלה. אז מראש, בתור התחלה, אני יכול לחסום מדינות שאני לא עובד בהן. אממה, יבואו אנשים ויגידו, מה, בטח נחסום רק לישראל, משפט שצה"ל ממש אוהב להגיד כל הזמן. יש דבר שנקרא OJ Tags. ברמת יד, מכירים? אין מספיק ידיים. כשאתם משתפים משהו בפייסבוק, בוואטסאפ, ופתאום יש description ויש תמונה, שרת של פייסבוק, וואטסאפ, לא משנה, כל רשת חברתית שאתם משתמשים בה, הגש לאתר שלכם, אפילו גוגל אגב, שגוגל סורקים אתכם על אותו משקל, וימשוך את הטאגים האלה כדי להבין מה אני אמור להציג. אתם קובעים באתר שלכם מה להציג למשתמש. השרתים האלה בעיקרם, רובם, מזוהים מארצות הברית. פייסבוק, לא יודע למה, הכניסו גם את הודו והכניסו את צרפת, ומי שצריך לפתוח פתאום מדינות נוספות צריך להסביר למה צריך לפתוח את הודו, והצד השני לא באמת מבין למה אתה רוצה לפתוח את הודו. אבל בסדר, זה חלק מהמלחמה שלנו עם אנשי אבטחת מידע. החוק השני שאני ארצה להשתמש בו, זה להגביל את כמות הבקשות שאני עושה לאנד פוינטים ספציפיים. לדוגמה, 1,000 בקשות ב5 דקות. עכשיו, וואף הוא חכם, אני יכול לאחד חוקים. אז אני יכול להגיד שנגיד לתוכן הסטטי, אותם תמונות שיש באתר, יכול להגדיר מספר גדול יותר. 5,000 בקשות ב5 דקות. ולתוכן הדינמי של האתר שלי, אני יכול להגדיר מספר נמוך יותר. תכלס, אני צריך לפתוח את הדפדפן, לגלוש קצת, לראות כמה בקשות אני עושה בזמן שהוא בין דקה ל5 דקות, ולהחליט על מספר. עוד טריק שאפשר לעשות, אם הצלחתי להתחבר לאתר, ויש לי קוקי, כלומר אני משתמש שהוא מאומת, אני אקבל מספר גבוה יותר. אני מאחד פה שני חוקים. יש קוקי ו-rate limit. הגעתי למספר גדול מ-1,000 בקשות ב5 דקות, תקבל שגיאה, גנרית או מקוסטמת. סליחה. החוק השלישי, יש לאמזון המון חוקים שלהם, שהם נועדו לבדוק המון דברים. בין היתר, אם אני אנסה אם אני אנסה לגשת לקובץ PHP ב-WP Content, מי שמכיר את המבנה של וורדפרס, לא אמור להיות קובץ PHP ב-WP Content, ככה פורצים לאתרי וורדפרס, אני אקבל חסימה. אם אני אנסה לגשת בתור דפדפן, אז אני אעבור את core, אבל אם אני אנסה לגשת עם user agent של Python, של Go, של Node.js, אני אגיד לי, סליחה, אני מעביר משתמשים אמיתיים, אתה רובוט. עכשיו אפשר לזייף את זה, זה לא בעיה, אבל הסט הזה של החוקים, ובאמת יש רשימה גדולה שאני מזמין אתכם לקרוא, הסט הזה של החוקים כבר מגן עלינו מהמון בקשות רנדומליות או בקשות זדוניות שלא צריכות להגיע. ואנחנו מגיעים לסעיף הרביעי שנקרא WAF Challenge. כן. זה סט של חוקים שידוע לכולם. כן. זה משהו מאוד קל פשוט לדעת ושהצד השני יכיל אותה, יודע, אוקיי, ידוע שאתה בטוח להשתמש בזה, בוא נראה להתעלם מהם? א', כן. ב', מי זה הצד השני? הצד השני יכול להיות ילד בן 15, שלמד מה זה אפאצ'י בנץ', שמנסה להתקיף את FXP, סיפור אמיתי. מי שלא מכיר, FXP פורום של ילדים בגדול. אני עבדתי פעם בחברת ווב הוסטינג, אז אני מכיר את הסיפורים האלה. זה יכול להיות מישהו כמוני שיודע לזייף, יודע לעשות מוניפולציות, יודע לעשות המון דברים, וזה יכול להיות מישהו ששילמו לו $2 מיליון כדי לדאוג שבזמן שאפל משיקים את המוצר הבא שלהם, האתר של אפל לא יעבוד בכל העולם. כלומר, הגורם שעומד מולך, יש לו כוונות זדוניות נגדך, אבל מה הסט כלים שיש לו? בדרך כלל, אם המייל שלך לא נגמר באפל.com, אתה לא ברף הגבוה, זה מישהו שסתם רוצה להציק לך לזמן מסוים. אז גם צריך להבין עוד משהו, אתה מקבל שגיאה גנרית. אני, כשיש לי גישה ללוגים של הוואף, אומר לי, נפלת על החוק הזה. אז אני יודע, לחסום, לא לחסום, לאפשר, לא לאפשר. אתה שאתה מקבל שגיאה גנרית, האם זה ה-IP שלך? האם זה user agent? האם לא שלחת קוקי מסוים? אולי חסר לך query string? כלומר, יש פה 1,001 סעיפים שאתה יכול ליפול בהם, שאתה לא יודע מה הם. אז אתה צריך להתחיל לחפש, והחיפוש הזה גם לוקח לך זמן. אז הסט של החוקים, הוא באמת מכסה המון דברים, יש גם חוקים נגד SQL injection, ובאמת עוד הרבה שבגלל הטמפלייט של do it אין לי מקום להכניס אותם. אז
תיגשו לוואף, תראו בקונסול, תבנו לכם חוקים. הסעיף הרביעי, וואף צ'אלנג', שהוא אגב, לדעתי הדבר שהוא הכי יעיל והכי פחות מזיק למשתמש. אתם מכירים את זה שנכנסים לאתר ואז כתוב, תלחץ פה כדי ללמד שאתה לא רובוט? קפצ'ה? אני כאילו מונע מ-UI שהוא מנצח. אני מאמין שהכפתור הזה, שהוא לא תמיד בגודל הנכון, רובנו פה לא צריכים משקפיים כדי לקרוא, אבל תחשבו על אלה שכן צריכים משקפיים כדי לקרוא, ופתאום לא מצליחים ללחוץ על הכפתור. או לוחצים ליד, או לדעתי הקפצ'ה של היום היא פשוט לא מספיק אפקטיבית. וואף צ'אלנג' בעצם אני פונה בתור דפדפן לשרת, אומר לו, אהלן, תן לי את ynet. והשרת אומר, רגע, אני לא בטוח שאתה מתיימר להיות מי שאתה, קח את הקוד JavaScript הזה, תפתור אותו, אמור לצאת לך איזה סטרינג כלשהו, תחזיר לי את הסטרינג הזה. אם אתה צודק, אני אתן לך את הדף. אם אתה טועה, תקבל שגיאה גנרית. עכשיו, בצד השני, אין לנו איזה האקר שיושב על מאות מיליוני מחשבים עם דפדפנים, לא, זה כאילו מישהו שהריץ איזה קוד שהוא ב-Go או בפייתון או ב-Node, לא משנה באיזה שפה, הוא לא באמת יודע לפתור JavaScript, הוא גם אין לו את ה-CPU power לפתור את ה-JavaScript הזה. אז ה-WAF Challenge לדעתי הוא הפיצ'ר שהוא הכי נוח כדי באמת לחסום מתקפות מצד אחד, ומצד שני לא להפריע ליוזר עם אותו כפתור קפצ'ה מעצבן. עם סעיף 5, יש פה פורום מכובד של הרבה אנשים חכמים. מה אתם חושבים שצריך להיות סעיף 5? לא להיות מטרני מושכת. גם צריך להרוויח כסף איכשהו, אז זה לא מתחבר. זה מכוסה בקור. אין לזה השפעה כספית עליך. אולי בפרוססינג כפי של הלוד בלנסר, מזה לא תפשוט רגל. לי סלאו S3 Access. אין ל-S3 וואף. אתה עדיין תגיע לקובץ. אגב, הסברה שלי שאותו גורם עוין שעשה להם את ההתקפה הזאת, פרץ לחשבונות אמזון אחרים ומשם הוא התקיף את הלקוח. זה מה שאני חושב שקרה, לא קיבלתי קונפורמיישן. פרץ ללקוחות, אנשים שבטעות עשו קומיט לגיט עם access keys. סבבה, אבל אז הוא ישתה את קלאודפרונט. אבל קלאודפרונט באותו מחיר יעלה? 10% פחות. זהו. כן. אבל יש איזה בייסיק דידוס שדברס מאושרים, לא? זאת אומרת, כן יכולים לזהות פתאום איזה הייפ כמו בדובלסון, בייסיק שמציעים לכולם. בבייסיק לא, שזה אגב מוביל אותי לשקף הבא. אין אפשרות באמזון פשוט להגביל כמה אתה מוכן לשלם לך. אם היה דבר כזה, הכמות חברות, היו צריכים עוד מדפסות פה, כי הגופים שרוצים לעבור, לא יודעים מה זה אימייל, הם עדיין חותמים על נייר. הכמות חברות שיבואו ויצטרפו לענן, היא תהיה, את מתארת פה פיצ'ר שהוא, המון פעמים ביקשו אותו. מה שאמזון יודעים להציע היום, זה אם את חורגת מבאג'ט מסוים, שמגיע בדילי של יומיים, כלומר, יכול להיות שעברת את הבאג'ט היה 100,000, אבל עכשיו 200 עד שזה הגיע, אז אפשר לעצור יצירה של דברים חדשים. או להשמיד הכל. זה שתי אפשרויות שיש. הבייסיק הוא מאוד בייסיק. הוא לא מספיק, הוא לא מכסה אותך כמו שאתה חושב. לוואף יש גם עלויות, אבל זה מתגמד כי זה חוסך לך את העלויות של דאטה טרנספר. העלות של הריקווסט של הוואף היא מתגמדת לעומת זה. כדי לענות על הבעיה שיכולים לשתות ממך $280,000 בשעה, אמזון השיקו מוצר שנקרא שילד. ולשילד יש חבילה שנקראת שילד אדוונסט, שהיא עולה כסף, מתחיל $3,000 בחודש. היא עם מינימום לשנה, אז אי אפשר כזה, היי, תן לי שילד לשבוע ואני ארד. והיא מציעה לנו שני דברים ממש נחמדים. האחד זה SRT-Team. SRT זה Shield Response Team, זה חלק מ-AWS Support, כלומר, אתם צריכים גם חבילה של Support שעולה כסף. שזה בא בדיפולט בהמון אנטרפרייזים, אבל איכשהו כל הישראלים רצים בלי Support. מעניין למה. הצוות של שילד בעצם, לעצור התקפות כאלה זה סיפור שהוא מאוד מאוד מורכב. יש המון פרמטרים, יש המון שיטות להתקיף אתכם, זה צריך באמת כאילו ניסיון. אז יש לאמזון צוות around the clock, כאילו בכל העולם, שבעצם כשהם מתקיפים אתכם, הוא בא ואומר לכם, תראו, פה אפשר לשנות קצת, פה אפשר להתאים קצת, פה אפשר לחסום. לפעמים ההתקפה כל כך גדולה שהריסורסים שיש לכם לא מסוגלים אפילו להתמודד עם זה. אז גם יודעים להקצות יותר משאבים עבור הריסורסים שלכם. הדבר השני שהם מציעים זה cost protection או תעודת ביטוח. נגיד ועשו לכם התקפה.
והריסורס שלכם היה מוגן על ידי שילד לפני, לא תוך כדי, לפני, כי זה עולה אקסטרה. אחרי שסיימתם את ההתקפה, אתם יכולים לפתוח טיקט לאמזון, להגיד להם, תראו, התקיפו אותי, זה עלה לי $413, הם יגידו לך, וואלה, אתה צודק, הנה קרדיטים של $413,000. אז מה היה לנו בסיפור הזה? הלקוח הותקף ב$413,000. לא היה לו וואף, לא היה לו שילד. אני הגשתי דוח מז"פ לאמזון, מאוד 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 מורכב, ואמרתי להם, אל תקראו לו את הצורה, תבואו לקראתו קצת, כאילו זה הרבה כסף, כאילו, good will credits, please. קיבלנו $346,000 בחזרה, שזה 83%, אגב פעם זה היה יותר קרוב ל-100, מאז שהאינפלציה התחילה להתרומם, האחוזים של הקרדיטים התחילו לרדת. הלקוח עדיין היה צריך לשלם $67,000, $15,000 זה העלות החודשית שלו, זה החשבונית החודשית שלו, כלומר, הוא כן נזרק פה באיזה 4.5 חודשים של החשבון הענן שלו. התהליך הזה לקח חודשיים. בחודשיים האלה היה קצת אינטראקציה, כתבתי על האינטראקציה למטה עם אמזון, אבל אני הזמנתי אותם, אז זה היה בזום. אגלה לך סוד, הם לפעמים מבקשים שתזמין אותם. הם גם סובלים מצ'יין. אבל גולת הכותרת, מה הלקוח עשה? אמרתי לכם בהתחלה, התקף לב, לחץ, חרדות, הלך לי הביזנס וזה. התהליך של לקבל קרדיט בסכום כזה הוא ארוך. זה תהליך שיכול לקחת חודשיים. אנחנו כפרטנר באים בינתיים אומרים, אל תדאג, אנחנו נתמודד עם החשבונית מול אמזון, יש לך קצת זמן, אנחנו יכולים לקנות לך קצת זמן עד שהגיעה תשובה מאמזון. הלקוח עבר, הוא עזב את אמזון. לקוח לא רצה להשאיר את האתר הזה באמזון, כלומר, אני לא יודע אם זה יקרה לי עוד פעם. אני לא יכול עכשיו כל פעם שמתקיפים אותי שאני צריך לחכות חודשיים. והיום הוא בעולם שכולו טוב, שהוא לא AWS. אבל רק את האתר הזה, את השאר שכנענו אותו להשאיר. לקראת סיום, יש לנו... לא שמעתי? אני אגלה לך סוד שדויט יש לה אופרינג מאוד מאוד אטרקטיבי, ובמקרה יושב פה ערן שמכיר את כל התוכניות של דויט לאורך ולרוחב, ולפניו יושב תומר, הוא גם מכיר את כל התוכניות, הם ישמחו... סליחה, חינם. הלקוח אגב לא שילם על הטיפול במקרה הזה, לשאלתך, זה עלה לו אפס. די תחנתי לכם את המוח ברבע שעה על כמה שענן מסוכן וכמה שאלוהים ישמור וכמה שוואף בעייתי ומורכב ויקר ושיט, לא חייבים להשתמש בזה. יש לנו פה בונוס סלייד, יש ל-S3 פיצ'ר שנקרא Pre-Signed URL, יש ל-CloudFront פיצ'ר שנקרא Signed URL, לא יודע למה זה לא אותו שם, אבל הם עושים אותו דבר. אני יכול בעצם להגדיר, אם יש לי גישה לבקט שהוא private, אני יכול להגדיר, תן לי URL שהוא מאוד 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 ארוך, עם מלא query strings, תן לי URL שאני יכול לשתף עם אנשים, ל5 דקות הקרובות, לשעה הקרובה, לחצי שעה הקרובה, יכול לשחק עם זה. יש מגבלות, זה מי שממש רלוונטי לו שיקרא את הדוקומנטציה, כי זה תלוי איך אתה חותם את הבקשה, ב-S3, אבל אם שיתפתי איתך קובץ ל-30 שניות, ועברו 30 שניות, אתה תקבל forbidden, אני לא אשלם עליו כסף. מה שאני יכול לעשות פה בעצם, אני יכול להפוך את כל הכישורים, הבקט הופך לפרייבט, כל הכישורים הופכים להיות עם pre-signed URL ל5 דקות, ואני ארענן אותם. ואותו תוקף יכול להתקיף אותי כל הזמן לפרקי זמן מאוד מאוד קצרים. עכשיו, כשתוקף מפעיל רשת של בוטנטים, רשת של בוטים שמתקיפה, הוא המון פעמים מאבד חלק מהמחשבים, כי ה-CPU יותר מדי, או out of memory, או הנטוורק נפל. אז כל 5 דקות לייצר אינטראקציה מחדש, ולהחליף את ה-URL, אתה די מזמבר את התוקף. אתה הופך את זה. מה? אפשר להגביל את כמות ה-URLים? את שולטת בזה. זה אתר שלך, את מחליטה מה יהיה. בוא ניקח, בעיניי, סליחה בעיניי כאילו זה פחות לדרוס, זה יותר עניין בול. כי לו אני מרגיש את התוכן, רק דרך ברור שאתה וורדפרס הזה היה דאון כבר אחרי 10 דקות. אבל לא עניין אותו להפיל את האתר. לא עניין אותו להפיל את האתר. ש-S3 שהוא סקייל אינסופי. כי מדובר על אמזון. כן, כן, זה דידוס פיננסי, זה המשמעות. אוקיי, עכשיו, עוד פעם, היה אתר סקייפ, אתר קריבון, בלי אותו סקייפ, ברור שאותו איסיפו היה מעט קריבו אחרי דקה. נכון, אבל אתר עם מיליון משתמשים בחודש לא יכול לעבוד ככה.
אתה תשלם יותר על קומפיוט. בשוטף, לא במקרים כאלה. אז רוב הכסף היה על טראפיק? כן. שנייה אחת, אני רק אסיים. מי שממש רוצה להכיל חוקים מורכבים יותר, אז CloudFront מאפשר גם שהקישור יהיה זמין רק מעוד 10 דקות ולמשך 20 דקות, או להגביל IP, או להגביל עוד דברים אחרים. אני מזמין אתכם לקרוא על זה. יש לי איזה 40 שניות בערך או פחות לשאלות, אז רק שאלה אחת מהקהל. אז אין שאלות מהקהל, אני אהיה פה בחוץ. יאללה, תודה רבה חברים. חדש.